ברוכים הבאים, אנחנו כאן בדיוטי פרי של נתב"ג. זה אחד הדיוטי פריים היותר יפים שהייתי בו בחיים. הייתי בתימן ובאמת בעוד כמה מקומות. קמנו בבוקר, 6 בבוקר, כבר הגענו פה לשדה עם הזמזמים שלנו, עשינו חיים משוגעים, הרמנו פה את המורל, ומי שלא משלנו הבין שהוא לא שווה בכלל. כל אחד פה קונה את הדברים, הבנות התפזרו לקוסמטיקה, אוטובוס 4 לכיוון הסיגרים, אנחנו פה אוטובוס 2 ו-3 בכיוון של השוקולדים. חבר'ה, אתם לא מבינים איזה טיסה הולכת להיות עוד שנייה. תבואו, שער D4, עפים גבוה, באמת עפים גבוה, שטרסבורג, here we come! תגידו איך! אוטובוס אחד, תגידו איך! הלו, אמא, מה נשמע? כן, זה זוהר, זה זוהר. אנחנו בדרך עכשיו לצרפת. כן, שהדיילת לא תתפוס לי שאני מדבר עכשיו בטלפון. אנחנו הולכים עכשיו לקרוע את אילת, את צרפת, חבל על הזמן. נעלתי אותה בינתיים בשירותים. אמרה לי, היא תתפוס אותי, תקרע אותי. כן, כן. בתוכה, כן, העמסתי את כל הדברים. יש שני חניכים בתוך המזוודה. לקחתי את הגרבר שלי, לקחתי את הכדורים הנכונים. אף אחד לא יודע פה שאני מטופל. בסדר, לא, יהיה בסדר. יהיה בסדר. ביי. אנחנו בדרך לפריז! עוד כמה דקות מגיעים לשם. היה כבר מלחמת קריות, כולנו נהנים. כבר צודים, עושים חיים משוגעים. נכון, הלל? נכון. מתרגשת? כן. כמה? הרבה. מה הרבה? ככה. מלא. רוצים להגיע כבר! Tiki-tiki!